בספסל האחורי! רגע, חן המלך! הנה חן המלך! הרכב שלי בליגת שכונות! זה הבא! הנה הבא! אח שלך הצליח! חן! מה? כל השלומוביץ! רגע, זאת יבן חורג! רגע, משפחת שלומוביץ המורחבת? אהלן אהלן, מה זה לא, זה מה זה לא פילים לקרוע, מה אתם עומדים? אה זה וידאו, הוא עומד, שרה בסיער, עניינים דוד! חוץ שנייה ברצף ולטיחה להגבר שתי דקות שקט אי שונייה ימנו עוד עונה מוצלחת כמה פרסים ככה בשביל לסיים את העונה בטעם טוב קודם כל, השחקן המצטיין של משחק הגמר, גיא מה אתה עושה כאילו לך כפיים? כפיים! הלו! עוד ארוחה בבן שלישים עוד ארוחה את הפרסים של המצטיינים של נבחרת העונה ינאי חלק אחרי הטקס השחקן המצטיין של הליגה חבר'ה גולן המשה הלו גולן! גולן! איזה חיוך, איזה ייצוגי! על הפיקר! דוד, זה מלך השערים של הליגה, נאצי גולני! תנו לו כפיים, תנו לו כפיים, תנו לו כפיים, תנו לנאטי כפיים. זה בגלל שבלייך לא פה. תנו לנאטי כפיים. הבאתם זר פרחים. מה השחקן זה רק לא? רובן, גביה, להורד מזמן. מקום שני, מכבי קריית שמונה. יומתי, אמרתי. מקום שני! כפיים למקום שני! כפיים למקום שני! הנה זה מגיע! מעלים את הגביע! אני מזדיין אותך! כולם! מה זה, שמפניה של 7 שקל? למה של השטרילה? מני? יש? על המני, המלך! אין דברים כאלה. מה זה? תראה איזה ילד רך! רגע, איפה המים שהביא? מים? כן, כן. לא, תספיק. נועם, ידיים מאחרי הגב, יא סלאם! תן לי תמונה עם נועם, בבקשה. אני עם נועם והגביע. בוא. זה יגידו, זה היה מכור. תהיה בריא. יופי, תודה. פעם אחרונה שראית את הגביע. עדיף מהגביע של שנה שעברה הביאו לנו כזה קטן. נועם! תן לפה יבואי.
יוסי, אחד הגולים היפים העונה. תודה רבה. רצח, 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 תודה רבה. אני רוצה לעשות... מה יש לך בגלל של גיא? אני עומד עם גיא פה באגף. זה לא מכובד. חיים, גיא לבד! רגע, מי יש לנו גיא? אמא של גיא? תביא לי גם בואו, איזה... הנה, קיבלת שטרן תן לי ליאור תצלם את וסילי וסילי וסילי, אני וסילי תעשה ככה עם האצבע הנה, חן שלמה בין חבר'ה, חן שלמה בין תסתכל לפה, יא מניאק הנה, זה מגיע! תנו לך להניף את הגב! אבל למה לאישון? תביא סיגריה, אני מת! איפה גבי? תביא סיגריה, די. אם אני אתן לך את הגבי בראש משהו. מה עם הצלם? די, די, די! די! הוא לא היה מוכן לזה. די, הכינו לכם עוגה, אל תהיו זה, די. לא מאמין. תעשו כבוד. חשבתי אתם מפחדים ממני. חשבת. אז חשבנו. אתה לא יכול להגיע, להודיע. תחת קיימת. איפה גולן? גולן! גולן! עכשיו באמת, יצאת אתמול? כולי אלכוהול, יום חגר לכם. בגלל זה היית טוב? כן, אתה חושב. שלם. הלאה, מלך החמש, רענן. יאי! שלם רענן! תקבל 5:55. לפחות יש לך גול העונה. נותנים לו כדור בקטן, מה הוא עושה? הוא מחזיר להם. מה זה, זה חתיכתי? זה מקרוב. איזה רענן זה, יאללה. איפה אתה לפה שלא עושה? אתה הולך? מה אתה מתקן? מה? אתה רוצה לראות על הסיכה פה.